שלום לכולם, חודש חדש וחומש חדש, פרשת דברים תשפ"ג. לזכות עם ישראל, שיהיה חודש מנחם אב כפשוטו, שהשם ינחמנו וינחם את אבותינו בבניין המקדש השלישי הקבוע, שלא יחרב לעולם, כמו שאומרים כל יום בתפילת 18. תקציר פרשת דברים, משה מסכם לדור החדש שלא חווה את מעמד הר סיני, את מה שקרה מיציאת מצרים והלאה, כולל אירועים ומצוות. חזרה על הבטחת השם, ארץ ישראל לעם ישראל. מתוך ברכת הריבוי לעם ישראל צומח קושי, אדם אחד לא יכול לטפל בכולם. הפתרון שעלה הוא בדמות מערכת משפט מדורגת של שרי אלפים, מאות וכו'. ציוויים והנהגות לשופטים אלה. סיפור המרגלים ותזכורת העונשים, עונש 40 שנה, עונש דור המדבר, עונש המעפילים להר ללא רשות השם. תיאור המעברים ליד גבול בני עשיו, מואב ועמון ללא התגרות ומלחמה. לאחר מכן בקשת מעבר בארץ סיחון מלך האמורי, ואחריו גם אוג מלך הבשן שמתגרים בנו למלחמה, שנכפית עלינו ממש כמו המלחמות כיום. ברוך השם עם ישראל מנצח אותם. בקשת 2.5 השבטים לנחול מחוץ לארץ המובטחת בתנאי שיהיו חלוצים במלחמת המצווה של כיבוש הארץ. נקודה למחשבה. בפרשתנו משה רבנו מעביר תוכחה לעם ישראל. איך מקיימים מצוות תוכיח את עמיתך בצורה טובה ונכונה, או שזה כל כך קשה שעדיף לפעמים לא לומר כלום. ביטוי מהפרשה, בדרך מחשבה מומלצת, גם כדרך אמונה אישית, וגם מומלץ לכלל והנהגת עם ישראל. לא תיראום כי השם אלוקיכם הוא הנלחם לכם. לימדה תורה דרך ארץ מהפרשה. בדרך הטבע, הצלה מלחץ אויב נעשית בשתי דרכים. אחת, להאמין ולדבק בקדוש ברוך הוא, כמו הפסוק משמע ישראל ואהבת את השם אלוקיך, ואז הקדוש ברוך הוא מציל לכל הדבקים בו. השנייה היא לקיים ואהבת לרעך כמוך, ואז איש את רעהו יעזורו. אפשר לאמץ אחת מהדרכים, או את שתיהן יחד, כך כותב הכלי יקר. תשובה לנקודה למחשבה. קודם כל, כמובן שזה צריך לבוא מתוך אהבה. וכמה משה רבנו אוהב את עם ישראל לא צריך להסביר. כותב הכלי יקר, כל המוכיח, הרוצה שיהיו דבריו נשמעים ולא יבעטו בתוכחתו, אז יוכיחם ברמז ולא בפירוש, באופן שלא יבין דבריו, כי אם זה המרגיש בעצמו, כי זה הוא האיש. אבל בתוכחת מגולה, יסתמה יבעט. טיפים לשולחן שבת. הפסוק הראשון דרך אגב בחומש מביא רמזים מוסווים ודרכי הנהגה שמשה רבנו נותן במתנה לעם ישראל. טיפ ראשון, בחצרות, אור החיים הקדוש אומר שרומז לנו משה רבנו לעשות קביעות בתלמוד תורה. לא מומלץ לימוד ארעי. וחצרות הם חצרות השם שהם בתי מדרשות. אומר הרבי מלובביץ' לעשות קביעות, אפילו קטנה של דקות בודדות אבל קבועה. לאט לאט להעלות במינונים נמוכים, להוסיף עוד דקה ועוד דקה, ולא לקבוע הרבה ולפספס ואז נתייאש ולהפסיק, כי זה עלול להיות תרגיל של היצר הרע. בהצלחה לכולנו. טיפ שני, מול סוף. מצטט אור החיים הקדוש, כפי שאומר עקביה בן מהללאל בפרקי אבות, הסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא לידי עבירה. לפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון? לאחר מכן רבי אליעזר אומר, שוב יום אחד לפני מיתתך. אבות דרבי נתן מפרש שהכוונה שיזכור תמיד יום מותו, וכל יום הוא זמן גבול המיתה. מסכם אור החיים הקדוש, מול סוף שיהיה למול עיניו סוף האדם ותכליתו, שבת שלום ומבורך, חודש טוב ומבורך, רק בשורות טובות לעם ישראל.